עדי שאלה אותי מה עושים לאבא לקראת יום הולדת 70. אז עלה לי הרעיון, או, השנה גיל 70 נעשה בר מצווה. אז אמרתי, הכי אותנטי והכי נכון ומתאים זה בית כנסת. ואני רציתי שיחזקאל יחזיק ספר תורה. אני הייתי בסוד העניין כמובן, חזי לא ידע שום דבר. אני מאוד התלהבתי. אני אמרתי שזה מאוד מאוד יתאים, למרות שיחזקאל לא בא ממשפחה דתייה. אבל אני הבנתי את המשמעות, אני מכירה את חזי מגיל צעיר וידעתי שהמשמעות מאוד עמוקה בשבילו והוא מאוד התרגש מזה והתרגשות טובה. סימן טוב, מזל טוב, סימן טוב, מזל טוב. סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב. סימן טוב, מזל טוב. אני חושב שהוא ידע, הוא לא היה מופתע בכלל. לא מופתע, הוא ראה בית כנסת. הוא ראה בית כנסת, מה רצית? תיכנסי. יחזקאל היקר, זה היום חוגג 70 שנים של שמחה, 70 שנים של עשייה, של הצלחה, והדבר הכי חשוב שהוא רואה פה את המשפחה והחברים סביבו. זה המקום גם לומר הרבה תודה לבת היקרה עדי ולאישה היקרה שתחיה נעמי, שתרחו ועמלו על משהו מיוחד וייחודי שבאמת ילווה אותך עד 120 שנה. ברוך אתה. ברוך אתה. אדוני. אדוני. אלוהינו מלך העולם. אלוהינו מלך העולם. שהחיינו וקיימנו והגיענו. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שים על עצמי. אבא שלי, כמו שאני הכרתי אותו, יצא מהשואה אפיקורס מושלם. אומר, איפה היה אלוהים שהיינו צריכים אותו? הוא לא לחץ עליי, הוא לא ביקש, ואני גם הייתי קצת ביישן, והכל ביחד יצא מה שיצא, ולא עשו לי. כיף וברכה, מה שלא הספקת. בגלל 12, מעכשיו יש לך המון שנים להשלים. המון, המון, להשלים. אמן. אמן. הרבה הרבה בריאות. בעזרת השם. ושנים של אושר עם כל המשפחה. אמן. אמן. חיים טובים. פעם ראשונה בחיים שלי שהנחתי תפילין. זה גרם לי לתחושות של, בכל זאת שאני חלק מהעם היהודי וזה חלק מה... מדי זה מצוות, אבל זה חלק מהתרבות ומהיהדות ש... שאני חלק ממנה. חזי חמוד שלנו, אנחנו אוהבים אותך מאוד. אנחנו מאחלים לך בריאות, נחת מהמשפחה והרבה שמחות. אמן. ותמיד עם חיוך. תמשיך להיות כמו שאתה, מאמן. ותנהן עם כל המשפחה והיחדים. אמן, אמן. אני חוזרת על הפסוק שאתה אמרת. כן. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. ואתה עולה לתורה לתת שבח והודיה, ובשבח כן נהלל ונשמח. נאחל לך כולנו לאריכות חיים, אמן. בכבוד התורה, השורר שירה, בכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. עדי פתח? מפז יקרה, זכה וברה. השורר שירה, לכבוד התורה, השורר שירה, לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. ותזכה לחיים טובים וברכה עד בלי די, סוב השמחות מעתה ועד עולם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב ומזל טוב. סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב. יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל.
לאט אנחנו מוזמנים למועדון בבית של אבי, לרובן יאנס. אבא, אתה היום קדוש. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי וקיים. צהריים טובים לכל מי שהגיע לאירוע המרגש שלי. האמת שכמעט לא הגעתי לאירוע, בכלל לא ידעתי שאני חוגג היום בר מצווה. עבורכם זו מסיבה אחת מיני רבות, אבל עבורי בר מצווה זה כבר סיפור אחר. מעכשיו אני הופך לבוגר. רק אתמול נולדתי והנה הגעתי לגיל 70. אני רוצה לברך אתכם, אשתי, ילדיי ונכדיי, ביום שמחתי, שמורה לכם ברכתי. תודה לך אשתי שאת דואגת לי. מה? תודה לך אשתי. הכנתי גם ברכה שיחזקאל יברך. תמיד ילד הבר מצווה מברך ומודה להורים שלו, אבל פה היה צריך להודות לי. ברכה שאתה נכס בלעדי, שהוא ניסיון החיים, אז ברור שיש חיים אחרי ה-70, אנחנו מרימים לך הרבה כוסות יין לבריאות ולעוד הרבה שנים. ובמסגרת זה קנינו לך גם משהו לתזכורת. הורים שלי שניהם ילידי לודג' בפולין. הם הכירו בחול במחנה של פליטים שיצאו מפולין והגיעו לגרמניה. שם הם הכירו, התאהבו, עלו לארץ בשנת 48. אני נולדתי אחרי שנה. להגיד לך יום הולדת שמח זה לא מספיק. אז אני רוצה לאחל לך בשם כולנו כאן בריאות, כי בגילי אני כבר יודעת כמה הקלישה הזו נכונה, וגם אמרי הגיע לגיל שהוא מבין. משפחה תומכת זו המתנה הכי גדולה. חברים טובים זה דבר נפלא. חלומות תפקידם עדיין להתגשם, וכשמסתכלים על היש, היש גדל. ואנחנו אוהבים אותך לנצח נצחים. אנחנו מכירי תודה לא רק על היותך אבא נפלא, אלא על היותך אדם מקסים. אנחנו מרגישים מבורכים בך, ואבוש, תודה שאתה הסופרמן של חיי. אבא, בהגיעך לגיל 70, זה הזמן לומר תודה ולהביע הערכה רבה. תודה שהיית לנו מצפן של מוסר וצניעות. תודה שתמיד היית אוזן קשבת והרמת אותנו בדיוק כשצריך. נאחל בעיקר בריאות והרבה שמחה ואושר במשפחה, ונחתום בחיבוק ונשיקה. סבא יקר שלי, יום הולדת שמח, שנזכה לחגוג עוד אלפי ימי הולדת ורגעים מאושרים. אני מברכת אותך בבריאות, באושר ובשמחה, שתמשיך להיות מי שאתה והאדם שאתה עבורי. תודה על הרגעים שהיית לידי ובשבילי כשהייתי הכי צריכה. תודה על העזרה שלך, לא רק העזרה בלימודים, בתיקונים או ברגעים שהצלת את המצב, אלא על העזרה במילה הטובה והמעודדת שלך אחרי שאני עצובה. הסבא האהוב שלי, אין מילים שבאמת יוכלו לתאר מה אתה בשבילי, ועד כמה אתה מרגש אותי ומהווה בשבילי מודל הערצה. אוהבת אותך עד אינסוף ושלך לתמיד רז. חזי שלנו בן 70, הגעת לגיל 70 עם לא מעט משברים וקשיים, אך התגברת כמעט על כולם, ובסך הכל החיים כבר מסודרים, ונשאר רק להיות בריאים ומאושרים ולעשות חיים משוגעים. אמן. להסתכל על המשך החיים בתקווה, ובעיקר בבריאות ובאיכות חיים טובה. לך יש אותי, לי יש אותך, לנו יש אותנו. אתה בחרת בנעמי ובמשפחתה, אנחנו בחרנו גם אותך, כאח, כגיס, כדוד הכי טוב שיכול להיות. כולנו אוהבים אותך, משפחת גולדה. אנחנו מדליקים את נר העשור הזה לכבודך חזי.
על היותך לנו להורים ותומים בכל הקשור למחשבים, ולכל בעיה שלנו הייתה פתרון מתאים מצאת. בכל אירוע או מסיבה מצגות רבות הכנת ואת כולנו מאוד שמחת. אנחנו מדליקים את נר העשור הזה לכבודך חזי, על היותך משוטט בלתי נלאה, אשר אם ימרי על הכתפיים את המונפורט עולה, לא מחמיץ אף אחד מהטיולים ודואג תמיד לשלוח לנו צילומים. אנחנו מדליקים את נר העשור הזה לכבודך חזי, על היותך מארח למופת, למנגלים ולטבון תמיד דואג, לאף אורח שדבר לא יחסר, לא אוכל, נשנושים ומושקי, אף אחד. תמיד עם חיוך על הפנים, כדי שכולנו נהיה מרוצים. רצינו לומר לך, חזי, שגיל 70 בתורה הוא גיל צעיר מאוד. למשל, כל ההיסטוריה של אברהם אבינו, זו הכתובה במפורש בספר בראשית, ולא מה שכתוב במדרשים מתחילת גיל 70. אז קח בחשבון שזו רק תחילת הדרך, ולא מתחיל זה לתשומת ליבך. אני מאחלת לחזי בעיקר בריאות, בריאות ועוד פעם בריאות, שימשיך להיות ככה, איך שהוא נותן, אוהב. חזי, אני שמחה שאתה במשפחה שלנו, אתה מפאר את המשפחה. הרעיון קודם כל של נעמי אשתי מקורי מאוד. אני רוצה להודות לרוזה, לאמא שלה שגידלה בנות כאלה. כל הכבוד על שמירת הסודיות. עד עכשיו אני מתרגש מעצם הרעיון. זכיתי. Happy birthday.